בוקר טוב לכולם. אנחנו היום ממשיכים בספר הכוזרי, מאמר ראשון, פסקה, זה פחות או יותר הכיוון להיום. בקצרה, מה ראינו בפעם שעברה? אז בפעם שעברה ראינו את היחס של עם ישראל לשמירת השבת. מה המיוחד כל כך בשמירת השבת? למה היא גם זיכרון למעשה בראשית, ולמה היא גם זכר ליציאת מצרים? כי בעצם בשמירת שבת יש שני אופנים מאוד מאוד חשובים שהם נמצאים במרכז האמונה הישראלית, כן? לשבת היה משמעות מאז ומעולם, אבל היא קיבלה את המשמעות שלה במשנה תוקף כשעם ישראל התחילו לשמור אותה, כן? שבת משבעה ימים בראשית בעצם, מכל יום שביעי לשבוע. וראינו שהדבר הזה כביכול לא היה לו בעצם איזושהי משמעות בעולם עד שהתחיל לרדת המן, שהתחיל לרדת גם לפני שניתנה התורה. מאז שעם ישראל יצא ממצרים התחיל לרדת בעצם המן. כי מאז שעם ישראל יצא ממצרים הפך להיות עם, שבת חזרה לקבל איזושהי משמעות קיומית כלשהי, ואנחנו רואים שכבר לפני שניתנה התורה הייתה משמעות לשמירת השבת. אז זה מה שראינו בפעם שעברה, כן? לכן שבת היא זכר ליציאת מצרים, כי אם יציאת מצרים זה האירוע שגרם לעם ישראל להתחיל להיות קיים, אז השבת מזכירה לנו את יציאת מצרים, מזכירה לנו את עצם זה שהם יהיו עם. למה? כי אנחנו זכרנו את מה, את זה שאפילו המן, נס כזה של לחם שיורד מהשמיים, הוא בעצם הוא מתאים את הפעולה שלו לקדושה האלוקית שמופיעה בזמן, כן? הוא יורד ביום שישי ולא בשבת, וביום שישי מלקטים פעמיים וזה לא מתקלקל, אפשר לשמוע את זה ליום הבא. המן כביכול מתנהג כמו שהקדוש ברוך הוא טבע את הקדושה בזמן, ככה המן יתאים את עצמו לדבר הזה, ממילא. עם ישראל יתאימו את עצמם לדבר הזה, והדבר הזה חיזק את האמונה שלהם בקדוש ברוך הוא. אז אם כן, שבת היא גם זכר למעשה בראשית, כי היא האמונה השלמה בזה שהשם ברא את העולם, בזה שהשם ברא את העולם בשבעה ימים, ושביום השביעי הוא נח, זה בעצם זה הדבר הזה. וגם זכר יציאת מצרים, כי היא מבטאת את עיקר האמונה יהודית ועם ישראל, ואת זה שבאמת אנחנו רואים הרבה דברים, והרבה דברים עוד אחרים, כמו שגם נראה בהמשך, שהתורה היא רק מוציאה לפועל דברים שנמצאים כבר לפני כן בטבע, כן? המן לא חיכה שהתורה תגיע כדי להגיד שזה מוקצה לרדת בשבת, נכון? שזה איסור, שאסור לאסוף אותו, שאסור לצאת ממקומה. הוא לא חיכה לתורה, הוא כבר התאים את עצמו לדבר הזה. גם עם ישראל באופן מאוד מאוד מעניין, כמו שראינו בפסוקים בפעם שעברה, זה היה נורא נורא מעניין לראות את זה, שעם ישראל יוצא ממצרים, נגמר המצות, הם אומרים למשה מה נוכל, והשם מצווה אותו בפרשייה של המן, כן? מה הוא מצווה אותו? תגיד להם שיקחו כל אחד, אמרו לגולגולת וכו', ושלא יקחו בשבת. ומשה לא מעביר את המידע הזה לעם ישראל. כן? משה לא אומר לעם ישראל שיקחו פעמיים ביום שישי. הוא לא אמר להם, כן? ובאופן טבעי, לבד, עם ישראל ביום שישי, מה עושה? לוקח פעמיים, וזה לא מתקלקל, כן? ובשבת זה לא יורד. אז רואים בדיוק הפוך על הפוך. מה שמשה רבנו, כן, אמר לעם ישראל, הוא אמר להם, אל תלכו לחפש מן בשבת, מה הם עשו? הלכו ויצאו לחפש מן בשבת, ואז הוא כעס עליהם. ומה שמשה לא אמר לעם ישראל, תלקטו פעמיים ביום השישי, ואז תדאגו את זה של יום השבת, הם עשו את זה, הם עשו את זה באופן טבעי, בלי שהוא אמר להם, כן? עד כדי כך שהם שואלים, מה זאת אומרת? איך זה לא מתקלקל? הוא אומר, הוא אשר אמר השם, כמו שקראנו בפסוק, כן? זה מה שהשם אמר באמת, שצריך ללקט פעמיים ביום השישי, כן? ושבשבת הוא לא יורד, וביום שישי זה נשמע מיום ליום. זאת אומרת, רק אז משה בעצמו הבין בכלל מה, כביכול הבין, או סוף סוף אמר את זה בצורה ברורה,
מה המשמעות של מה שהשם אמר. זאת אומרת, שאנחנו רואים ששמירת שבת היא משהו הרבה יותר פנימי והרבה יותר שורשי מאשר אחת ממצוות התורה. כן? מצוות התורה רק באה להוציא אל הפועל משהו שכבר קיים בטבע. באמת צריך את שני הדברים האלה. לעם ישראל יש טבע ותורה. ואנחנו צריכים לדעת שהתורה באה להוציא מתוך עם ישראל את מה שכבר קיים אצלנו בטבע. נתנו דוגמה מאוד מעניינת בפעם שעברה, כן? שסתם דבר שאפשר לראות אותו היום. שהמצוות שיש לגביהם חוק ממשלתי, זה המצוות שיש עליהם הכי הרבה התנגדות ועמית. פסח. ומצוות שאין עליהם חוק ממשלתי, אנשים מקיימים אותם ברובם, מוחלט, ברוב המוחלט של עם ישראל, כמעט בלי להניד עפף. זה נורא מעניין. חוק שמירת שבת, כולם לא רוצים שבת, לא רוצים זה, למה שבת, תחייה דתית, זה, או שם. או חוק, אני יודע מה, חמץ בפסח. פסח, כן? שעשו למכור חמץ בפסח. כן? אז זה קום מי שיהיה, וקום מי שיגיד, ויהיה זה, וזה לא פה, וזה לא שם, ונלך לכפרים ערבים, ומשל ניקח. אתה רואה להתקרמות של עם ישראל. לעומת זאת, כן? חוק ברית מילה, עוד לא חוקק בכנסת למזלנו, ורוב ככל עם ישראל, תמיד יהיה את הקיצוניים שלו, אבל רוב ככל עם ישראל, כן, במצווה. עוד לא חוקק בכנסת, חוק מזוזה בכניסה למבנים ומבני ציבור. ואך זה פלא, כמעט בכל בית בישראל, אלא אם כן מישהו באמת, באמת לא יודע ולא שמע. אבל בוא נגיד את זה ככה, כל אדם ששוכר דירה, בדרך כלל ייכנס אליה ויש שם כבר מזוזות. בתור אחד ששכר דירה מכמה אנשים שאי אפשר לחשוב אותם בירת שמיים יתרה, כן, כמובן לא קורה שוב. מקומות אחרים שבהם גרנו, מזוזה עוד כל פתח, כן? אז אומרים, אנחנו עצרנו, בדקנו, אלו שמזוזה אחת פתחתי אותה, כל הדיר פשוט פורו, כבר 40 שנה יתוקה שם מעלקים. זה, צריך להחליט. שמזוזה אחרת בדקתי, דווקא הייתה בסדר, אבל הפוכה, כן? פשוט לא יעפו, פשוט תראה. בסדר, לא הכל מושלם, אבל מזוזה הייתה שם, כן? אתה בוא לבן אדם, תגיד לי, למה שמת מזוזה? אתה לא נראה לי ממש... זה לא נראה לי דבר שהיית משקיע בוחר בכסף, כן? עכשיו יש לך דירה, להשקעה, אתה חושב לכל שקל שיוצא כל שקל שנכנס, כן? זה עסק. מזוזה, לא יודע, היה פה. כן? זה תירוץ שלא מקבלים אותו. מה זה היה פה? אם הייתי עכשיו לוקח אחד נייר כזאת, כן? זאת אומרת, אם לוקח איזה טישו, קמד אותו, מדביק אותו על הקיר. היית אומר לי, היה פה ומשאיר את זה שם? בכוח, מה זה דבר? מוצאים את זה. מזוזה, זה מזוזה. לא מתעסקים. כן, מהרגע שיהיה זה חוק, יקום אנשים ויגידו, לא רוצים. זה מראה משהו, כן? שהרבה מהתורה שיכולה להתקיים באופן מאוד מאוד יפה, שלא מכריחים לעשות את זה, כן? כי התורה כבר נמצאת בעם ישראל באיזשהו אופן. עם זאת, לא נגיד שלא צריך את התורה, כן? אז כל אחד יחיה לפי הלב שלו. לא. כן? בגלל שהלב שלנו לא בדיוק הדבר הכי ישר והכי הגיוני בעולם, אנחנו כן צריכים את החוקים הברורים שיעזרו לנו להוציא את זה לפועל, אבל... לא צריך להגיד למה התורה מכריחה אותנו לעשות דברים שאין לי מושג גם צריך לעשות אותם בכלל, אלא בדיוק להפך, כן? התורה לא מכריחה אותי דברים שלא קשורים אליי, אלא מוציאה את מה שיש כבר בתוך. בסדר? אז זה מה שראינו בפעם שעברה. וזה דבר שבעצמו התחזק במעמד הר סיני, שהקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל לשמור את השבת. בסדר? אז זה ממש בקצרה מה שאומר לנו פה. ועכשיו אנחנו נמשיך בעצם באותו כיוון, כן? החבר התחיל לדבר הרבה בפסקה פי זין, שראינו בפעם שעברה על מעמד הסיני, כן? על הדיבור האלוקי הזה. אז מה באמת קרה בדיבור האלוקי הזה? הרי אנחנו לכאורה מונעים כל אפשרות להגשים את השם. אנחנו לא חושבים ולא מכוונים לזה שהשם הוא איזשהו משהו. גוף. עם קול, או עם ידיים, או עם רגליים, או עם כיסא, או עם מחשבות, או עם פנים. ועם זאת, במעמד הר סיני קרה משהו. הקדוש ברוך הוא דיבר עם עם ישראל. אז כאן יש לי שאלה הרבה יותר גדולה, גם על מעמד הר סיני, אבל גם באופן הרבה יותר כללי. הרי איך הנבואה היא לא הגשמה? הפילוסופים יש להם אלוהים מאוד מאוד קל, נכון? מופשט לחלוטין, אין לו שום קשר לבני אדם, הוא לא עוצר איתם שום קשר, הוא לא יודע בכלל מה הם עושים. זה מאוד קל. אבל אנחנו כן אומרים שהשם מתגלה עם בני אדם ומדבר איתם, ועם זאת אנחנו לא אומרים שהוא גשמי. כן, בנצרות אומרים אין בעיה, בוא נהפוך את אלוקים לבן אדם, והכל בסדר. האל יהיה בן אדם, וכן, בתוך גוף של אישה ומולד, זהו.
בסדר, זה לגבי הנצרות. אבל אנחנו לא מאמינים בזה. אז איך אנחנו מצליחים בדיוק ליצור את האיזון בין הנשמה לבין האמונה בזה שהקדוש ברוך הוא מופשט? איך בעצם הדברים האלה הולכים ביחד? אז בכבוד, פסקה פי חט. אתה רוצה לפתוח עדיין? בכבוד, אורי. הנה כל השנה סיפורכם, עד שאלוה דיבי ממלכם וכתב לכם רופות וכדומה, אין לה שמו עם מרחם כמגשימי האלוה. מגשימי משם גשמיות, נכון? בדיוק. אולם, גם אתכם אלה אשים, שלא אי אפשר לכם לדחות את דתם של המעבדים הגדולים, הנשגבים, שאין להתיק בהם ספק, ולכן תצדקו בהשליחכם את גבכם, אחרי גבכם, את ההיקש ההגיוני ואת ההגיון השכלי. כן, כוזרי כאן בעצם שואל שאלה גדולה ועצומה. אז אין לכם בעצם בעיה להאמין בדברים לא הגיוניים. הרי אמרנו שמה הבדל בין הפילוסופיה לבין היהדות, חוץ מהנשמת האלוה, זה שהיהדות מאמינה במה? בקבלה, במסורת, נכון? זה ההבדל. הפילוסוף לא צריך מסורת, הפילוסוף יושב עם השכל שלו וממציא את העולם מחדש, מה שנקרא. בעל ישראל זה לא המצב, העולם כבר קיים, ואת התפיסות ואת האמיתות לגביו אנחנו מקבלים במסורת מדור לדור. אז אתם בעצם לא צריכים משהו בשכלי. אתם לא בעצם עושים איזשהו היקש והיגיון בשכל כדי להאמין במשהו שבו אתם מאמינים. לכם אין בעיה גם להאמין בדברים. לא הגיוניים. לא הגיוניים. העיקר שקיבלתם אותה במסורת. אז אם עכשיו מישהו יגיד לכם, תקשיבו, יש מסורת שהשם דיבר עם בני אדם, אז אתם תאמינו לו. למרות שאני מבין שהשם זה לא דבר גשמי, אני לא יכול לנסוע לאיפשהו ולראות אותו, ואני לא יכול למדוד אותו באיזושהי צורה. אבל כן, כשקיבלתם את זה במסורת, אין לזה כבר שום קשר לשכל. אז זה מה שהוא אומר כאן. כל השורה סיפורכם, עד שהאלוה דיבר עם המנחם, וכתב לכם רוחות וכדומה, אין להשימו מיריכם כמגשימי האלוה. כן? הרי אתם נראים לכאורה, מגשימי האלוה הגדולים ביותר שיש. אתם אומרים שהוא דיבר איתכם, אומרים שהוא כתב לכם. ראינו הפעם שעברה, הכתב של הרוחות זה אחד מההוכחות הגדולות ביותר לקיום הבורא. עד כדי כך שהרוחות האלה הם היו בתוך ארון הקודש, שהיה בתוך קודש הקודשים, שהיה בתוך בית המקדש, שהוא בתוך הר הבית, שהוא בתוך ירושלים, שהוא בתוך ארץ ישראל, שהוא מרכז העולם. אז אומרים שהמרכז של המרכז של המרכז של המרכז של הכל זה רוחות האבן שישב עם את הכתב של השם. זה דבר מאוד מאוד גדול, כן? אבל לכאורה, אם זה מה שאנחנו סוברים, אז אין מגשימי אלוה גדולים מאיתנו, כן? אז זאת באמת שאלה שראויה להישאל. אולם, גם אתכם אין להאשים. זאת אומרת, אני לא יכול לבוא אליכם, מה אתם מגשימים את האלוה? אתם בכלל לא באים איתי בסברה שכלית, מה אתם באים במסורת? זה מה שקיבלנו, זה מה שאמרו לנו, נגמר הסיפור. אולם גם אתכם אין להאשים, שהרי אי אפשר לכם לדחות את עדותם של המעמדים הגדולים, הנשגבים, שאין להטיל בהם ספק. לכן תצדקו בהשליחכם אחר גבכם, זאת אומרת, כאילו, אתם זורקים את זה מעליכם, אחרי הגב שלכם, אחרי הגוף שלכם, את ההיקש ההגיוני ואת העיון השכלי. אני מבין למה אתם לא אוהבים שכל, כן? כי השכל לא מדבר אליכם. מאז שאמרו לכם משהו במסורת, אתם יכולים גם להאמין בדברים לא הגיוניים. מה אתם חושבים, זה נכון? למה לא? אבל עובדה, אנחנו מאמינים בדברים שסותרים את ההיגיון. אתה מאמין ש... לא, אתה קיבלת את התנ"ך במסורת, כאילו, ואז אתה מאמין מה שכתוב, אוקיי. בסדר? אז אתה מאמין עכשיו שיאור שלם יכול להפוך אותה. אתה מאמין, נכון. אתה מאמין שיאור יכול להיפתח. אתה מאמין, טוב, זה עוד ניסים. ניסים זה משהו קצת בצד, בסדר. מעמד הר סיני זה לא נס. מעמד הר סיני זה התגלות השם, כן? מה היחס שלנו אל הדבר הזה? האם אנחנו באמת מאמינים בדברים שסותרים את השכל? אז אנחנו נראה שהגישה של רבי יהודה הלוי כאן בספר, וגם גישתו של הרמב״ם, כן, שדיברו קצת שונה על מעמד הר סיני, אבל על המרכזיות שלו בחיים היהודיים, אבל הגישה שלהם היא די מקבילה בעניין הזה של דחיית התפיסה שיש משהו ביהדות שסותר את השכל. לא ייתכן לומר כזה דבר. חב אותם, בוא תקרא פסקה פ"ט. חלילה מבין שמעמים ואמונה למה שהשכל מרחיקו ולא קיימה. ולכן החלילה הראשונה יעשה בדיבור בה הצטלם ובאמונה בעבר, בה השנייה איסור לעבוד חולים חיים ואיסור השיתוף. אבל גם הזהה בלדמות, ובדמות דבר עליה ולעשותינו, גם פסל תמונה זאת אומרת הרחקה מן הגשמה לחיה. יפה, לא מסביר כאן. אנחנו מאמינים רק באל. חלילה לנו מאל.
מה זה מעיל? כן, בסדר, חס וחלילה, חלילה מעיל, זה ביטוי. מה המשפט הראשון? המשפט הראשון הוא נורא נורא חשוב. מה אומר כאן? לא מאמינים במה שהשכל, לא... חלילה שנאמין בנמנע ובמה שהשכל מרחיקו ורואו כנמנע. אין סיכוי שבאמונה, שבאמונה היהודית וביהדות בכלל, יש משהו שסותר את שסותר את השכל, כן? לא ייתכן לומר דבר כזה. בוקר טוב שלי. כמה נפשי כל הכבוד. לא ייתכן לומר שביהדות יש משהו שסותר את השכל, כן? למה לא ייתכן לומר שיש משהו שסותר את השכל? כי השכל הוא, מה שנקרא, נזר הבריאה האנושית, כן? זה דבר חשוב, זה הכלי החשוב ביותר שבו צריך להשתמש כדי לעבוד את השם. היהדות לעולם לא תתפאר במשהו שהוא נגד השכל. לא ייתכן, כן? טוב, אז עכשיו צריך להסביר כרגע, לעשות רגע קטן, להסביר משהו. כן? יש הבדל מאוד גדול, וחשוב שיהיה את ההבדל הזה אצלנו, בין... הרי יש הרבה דברים שאנחנו רואים בתורה שסותרים את המדע, כביכול, כן? שזה תמצא... לא הופך לדם, צפרדעים, לא יכול לקרוא את הצנאה בתוך שנייה אחת מתות. יש דבר, ים לא נפתח לשתיים, יש דברים שסותרים את ה... כביכול את החוקיות הפיזיקלית של הטבע. וכאן חשוב מאוד לעשות הפרדה ברורה בין שני דברים. אני לא אומר את הדברים לשני, כן? כמו ששמעתי גם בשם הרב שרקי, כן? זה דברים שגם השכל מחייב אותם. יש הבדל גדול מאוד בין מדע לבין... בין מדע וטבע בעצם, לבין לוגיקה. זאת אומרת, היום מקובל להדביק את שני המושגים האלה, אחד עם השני. איזה דוגמאות יש לכל? אז... אני אומר, היום יש עניין, היום יש ניסיון לנסות להדביק את שני המושגים האלה. דהיינו, טבע שווה לוגיקה. זה לא נכון, זה ודאי לא הגישה של הספר כאן. יש ניסים בעולם, הניסים סותרים את הלוגיקה. למה השמש בגבעון? הם לא סותרים את הטבע. בואו נסביר, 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 נסביר את זה בדיוק את המשפט שאמרתי. הקדוש ברוך הוא, בתוך הטבע, יצר את האפשרות לשבור את הטבע. כן, כמו שבכל חוזה יש סעיפים שגורמים לחוזה להישבר. זה שהחוזה יכול להישבר לא אומר שהחוזה לא קיים. הוא קיים כל עוד הוא בתוך החוקים של עצמו, אבל הוא יכול להישבר ברגעים מסוימים. הסברנו את זה גם לפני כמה פסקאות, שהסברנו מה היחס לניסים שנעשו לעם ישראל גם במדבר, גם לפני כן, גם אחרי כן בעצם, עד שיחסו לארץ. מה המשמעות של הניסים האלה? אז ניסים, כן, אנחנו יודעים עליהם שהם שרבים מהם, כן, כמו שאומרת הגמרא, נבראו בערב שבת בין השמשות. דהיינו, מה קרה בששת ימים בראשית? בששת ימים בראשית נברא הטבע. אור וחושך, יום ולילה, ים ויבשה, חיות הארץ, חיות הים, בהמות ובן אדם. זה הטבע, נברא בשישה ימים. שבת זה בעל הטבע. שבת זה בחינת עולם הבא, זה דבר שהוא אנטי-טבעי, וגם הוא חלק בעצם משבעת ימי בראשית. יש משהו על התפר בין הטבע לבין העל טבע. איך קוראים לזה? בין השמשות. מה זה בין השמשות? ספק יום, ספק לילה. גם הלכת. בין השמשות אין איזה הכרעה, אין לדון. אז זה לא ספק יום, ספק לילה, למעשה זה גם יום וגם לילה. יש בחינה של היום ובחינה של הלילה. כן? יש נפקא מינה גם. בדאורייתא, בדרבנן, גם להלכה, אין הכרעה חד משמעית לגבי הזמן הזה. גם הקדוש ברוך הוא זה היה ככה, או שפשוט זה היה משהו פעם, משהו מסוים? אז הקדוש ברוך הוא לא, הקדוש ברוך הוא ידע בדיוק, הקדוש ברוך הוא לא היה כביכול בין השמשות, אבל הבין השמשות שאנחנו מגדירים אותו שזה ספק יום ספק לילה, כביכול המשמעות הרוחנית שלו זה ששם נבראו הניסים. זה מה שהגמרא גם אומרת, כן? שנברא פי הבאר ופי האתון ומטה של משה, שבו נעשו כל הניסים של מצרים, ויש עוד כמה דברים כן, שנבראו שם. זאת אומרת, כל מיני בריאות חדשות שכביכול בעיניים שלנו אנטי-טבעיות, הן גם חלק מהטבע. כי בתוך הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, הוא הטביע את האפשרות לשבור את הטבע. הדבר הזה, כמו שאמרנו גם, לא מעיד על גודל של האנשים שרואים ניסים, אלא דווקא על הקטנות שלהם. כי ודאי שצריך להיות אדם הרבה יותר חכם כדי להצליח לראות איפה הקדוש ברוך הוא מתגלה בטבע,
דרך הטבע. זאת אומרת, אני מבחינתי רואה את הטבע בכל ממלה שהולכת. אני רואה את התגלות השם הגדולה, כן? זה אחד מהדברים שהשם ברא בטבע. אם השם צריך להגיד, חבר'ה, יש פה בעיה גדולה, כן? קורה כאן משהו שחייב לגרום לי לשבור את הטבע. אז הקדוש ברוך הוא כביכול מאז שברא את העולם נמצא בסוג של שבת בעצם, נכון? הוא שובת, הוא כבר לא ממשיך לברוא את העולם כל יום. הוא אחת יום שישה ימים כן, הוא ביום השביעי שבת. גם בשבת אנחנו יודעים שיש פעמים שמחללים שבת. למה? למה מחללים שבת? פיקוח נפש. פיקוח נפש. לפעמים ההיסטוריה גורמת לקדוש ברוך הוא להזמין סוג של פיקוח נפש. ואז מה הוא צריך לעשות? לחלל את השבת שהוא בעצמו נמצא. אז הוא נמצא בעצם בשביתה של בריאות חדשות. אבל לפעמים צריך לשבור את זה. למה? כי עכשיו מצרים, עושים אחרי עם ישראל, כי עכשיו מצרים, שזה ארץ של עבודה זרה, כן? הם, עד שלא משהו זעזע להם את כל הטבע, שהם מבחינתם אלה ששולטים בו, הרי פרעה בעצמו היה עבודה זרה של מצרים, כמו שראינו בפרשת שבוע שעבר, יעקב נתן לו ברכה שמה? שיעלה המילוס לרגליו. תראו לכם, מלך של מצרים, הוא ככה ארץ שכולה עבודה זרה, פתאום, הוא יום אחד קם לאור, פתאום כל המים באים אליו. הוא הופך להיות אל, מי אורי ואין יסי טיני אמר פה. כן, לכן המכה הראשונה הייתה ביאור, הופך את כל היום לדם, דבר ראשון, כן, כל אלוהי מצרים יעשה שפטים, זה מה שהקדוש ברוך הוא. בעצם הנס לא היה כאן נצרח בגלל שאיזה גדולים המצרים שזכו לראות דברים כאלה עצומים. הפוך, המעלה הקטנה שלהם הכריחה את הקדוש ברוך הוא לבטל את חוקי הטבע שהוא בעצמו יצר ולשבור אותם. אז נס למעשה הוא סותר את ה... הוא לא סותר את הטבע, הוא בא עם הטבע ביחד, כן? אנחנו לא רואים את זה כל פעם, כי אנחנו לא זקוקים לזה. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא מחלל את שבת שלו. את אותה שבת שלו. אגב, זה גם השיקול בחילול שבת. כשאדם מחלל שבת, לדוגמה, מישהו חולה, מה השיקול? השיקול הוא לא נוותר על השבת. השיקול הוא, בוא נעשים את השבת. חלל עליו שבת אחת, כדי שישמור שבת עוד הרבה, כן? זאת אומרת, גם בתוך חילול שבת, השיקול שלי הוא... הוא שמירת שבת. אני רוצה עכשיו להרוויח שמירת שבת. איך אני ארוויח את זה? על ידי חילול שבת. למה? כי אז אדם הזה יחיה וישמור עוד שבתות, בטווח הרחוק אני הרווחתי, כן? אז זה בעצם היחס לניסים. אז ניסים הם משהו בתוך הטבע. אז אם שמעת על נס שקרה, זה לא ישר אומר שיש כאן משהו לא הגיוני. לוגיקה לעומת זאת לא ניתנת לשינוי. לוגיקה היא... שמש זוהר מהבוקר או לחיות בעיר. לא, זה טבע מה שאתה אמרת. אבל לוגיקה זה חוקי מחשבה. זאת אומרת, אם זה גורם לזה, זה גורם לזה, זה איזשהו רצף של קווי מחשבה. לוגיקה אי אפשר לשנות אותה, אי אפשר להתווכח איתה. אבל זה שהטבע לפעמים שובר את החוקים של עצמו, זה לא תמיד אומר שזה שובר את חוקי הלוגיקה. כי גם בתוך הטבע יש את האפשרות לשבור את הטבע. אז אם אני עכשיו אספר לך על ניסים, זה לא סותר את הלוגיקה בגלל שאתה הלכת למעבדה ובדקת שמה הם לא יכולים להפוך להיות דם. זה לא יסתור את השכל. זה לא נקרא סותר את השכל, זה בתוך השכל, כי בתוך הטבע, אפשר לשבור את הטבע, כן? הגמרא מלאה בסיפורים החכמים שבראו כל מיני דברים. ברור רגל משולש, ברור בן אדם, כן? שהלך לפני רבי זירא, והוא שואל אותו מה, מי אתה? והוא לא מדבר איתו, אז הוא אומר לו, טוב, אתה בטח גולם שחברים בראו אותו, תשוב להפרחה, כן? יכול לדעת. אז יש סיפורים כאלה, זכורה תגיד, סותר את השכל. אי אפשר לברוא בן אדם, זה רק כשלברוא בן אדם צריך אבא ואמא. כדי לברוא עגל צריך פרה ושור. אי אפשר לברוא בן אדם חדש, מה אנחנו נגיד? בטח שאפשר, כי בתוך החוקים של הקדוש ברוך הוא בעצמו הטביע בעולם, איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעצמו? הוא בא? בדיבור, ב-22 אותיות, כל מיני צירופים של אותיות. זה הדרך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אז אם הקדוש ברוך הוא ביום מן הימים נגלגל לעולם ספר, שקוראים לו ספר יצירה, שבו כתוב איך לצרף שמות כדי לברוא בהם דברים, אתה לא עושה משהו בגלל הטבע. אתה עושה משהו בתוך הטבע, כן? זה הטבע ב... שום דבר בעולם לא יהיה על הטבע, כי אתה תגיד שהכל זה תוך הפנים של הטבע. גם מי שיש לו ספר יצירה ובקיא בכל הדרכי שימוש, הוא לא יכול לעשות הכל. הוא יכול לעשות רק מה שכתוב שם שהוא יכול לעשות, כן? יש דברים של בילדינג, זה משינוי, הוא לא יכול להכין את כל העולם אם הוא רוצה, כן? הוא כן יכול לשנות סוגים מסוימים של שבהם הטבע בא לידי ביטוי, כן? כאילו אם השם ברא את כל האופציות כבר בתוך הטבע, אתה יכול לעשות הכל? לא כל האופציות. אז יש אופציות, לא את כולה. הכל בכל השם שברוך הוא, אבל לא נתן לך. בוא נגיד ככה, לא כל חילול שבת מותר בשבת. רק חילול שבת מסוימים.
כן? אפילו בשביל חולים. עושים רק פעולה מצילת חיים. פיקוח נפש. גם פיקוח נפש, כן? לא הכל מותר. לא עכשיו אתה בא ותעשה לו ציור יפה, הוא נהנה מהציור. כן, אבל בשביל להציל את החיים אתה תעשה הכל. אם זה מציל את החיים, אז כן. אתה לא תעשה משהו שלא קשור להצלת חיים, כן? ובגלל שהוא חילול שבת. זאת אומרת, גם בתוך חילול שבת יש לנו כללי. אם כן, אני חוזר לנושא שלנו. חלילה לעת מה שנאמין ונמנע, מה שהשכל מרחיקו והרואו כנמנע. היהדות לא מאמינה בדברים לא לוגיים. היא כן מאמינה בדברים שלא תמיד הולכים לפי הטבע הישר, כיוון שהטבע הישר הוא לא תמיד כמו שאנחנו רואים אותו. זאת אומרת, הטבע הוא גם בר שבירה, כן? כמו כל חוזה וכמו כל הסכם. אני לא אגיד שתקשיב, החוזה שכירות הזה לא שווה שום דבר, כי הנה, כתוב שאם הוא לא משלם שכר דירה חודשיים, אפשר להעיף אותו מהבית. אז הוא לא שווה כלום. אני אומר, לא, הוא שווה המון, אם משלם שכר דירה. אבל יהיה בסדר, אם לא ישלם, אז נשבור את החוזה. גם שבירת החוזה היא חלק מהחוזה. חלילה לנו נהל זה כאילו ביטוי? כן, חלילה מהל, כן. כאילו... חס וחלילה, משהו. ואחרי כן הראשונה בעשרת הדיברות, בא להתאמן על האמונה באלוה, נכון? מה קרה תאמור? כן, אתה אמרת שאנחנו לכאורה העם שמגשים את האל? אנחנו לא מאמינים בשום דבר שסופר את השכל מצד אחד. מצד שני, אנחנו העם הראשון שהכי מרחיק את ההגשמה. זה בדיוק מה שהוא אומר, איך רואים שיש מרחיק את ההגשמה? מה קראת פה? כן? בעשרת הדיברות, מה נצטמין לו לאמונה באלוה? בא בשנייה, מה כתוב שם? האיסור. אבל הם ראו אותו בעשרת הדיברות. האיסור לעבוד אלוהים אחרים. הדיבר הראשונה, אנוכי השם אלוקיך, היכרות, שלום וברכה, אני השם. היכרות שנייה? לא יהיה לכם. לא יהיה לכם, אבל אתה עושה חפש לכל תמונה, דבר ראשון. כן? זאת אומרת, אני אומר לך מי אני, ואני אומר לך מה לא. כן? אין שום אפשרות לשתף את השם או להגשים את השם. ואיסור השיתוף, אבל גם העזרה מלדמות הרבה יותר. ומה אמר סיני, לא? כל מי שהיה שם. לא. זאת בדיוק השאלה, כן? זאת השאלה שבדיוק הולך להתעסק איתה פה. מה היה משמעותו של מופע הזיקוקים המהיר? ומשה לא ראה את הקדוש ברוך הוא. ראית את אחוריי, פניי לא ראה אותו מאחורה. בסדר, זה כן הגשמה, סוג של הגשמה, כן. יש לזה הרבה שאלות. כתוב היום הראשון על משה, גם על זה יש שאלות. אז בוא נמשיך, זה בדיוק מה שאנחנו נעשות בזה. כן, מה היה בדיוק המשמעות של מעמד הר סיני, כן? מעמד הר סיני לכאורה היה שיא ההגשמה. קולות וברקים, ענן על ההר, זה גענן. אז אם אני רואה ענן, אני יודע שזה כאילו השם. מה זה ההגשמה, הרב שלך? מה ההגשמה? על מה אתה מתכוון? להפוך משהו רוחני, גשמי. להיות גשמי. זה נקרא הגשמה, כן? ענן, קול. מגשימים למישהו משאלה. מה זה בעצם להגשים? המשאלה שלך זה משהו רוחני, ואני מגשים אותו, אני הופך אותו להיות גוף. אז זה ההגשמה של השם. אבל גם העזרה מן אדמות דבר לאלוה, בעשותנו לנו, פסלנו תמונה, זאת אומרת, ההרחקה מן ההגשמה בכלל. ואיך לא לרומם את האלוה מעל ההגשמה, אם מרוממים לנו מעל הזה אף רבי מבואב? אל תחשוד אותי אפילו חס וחלילה שאני, יש לי איזשהו רצון להגשים את המורה. הרי אפילו בני אדם במושגים שהם הרבה פחות רוחניים מהקדוש ברוך הוא, אני... יש דברים שאי אפשר להגשים. אני לא מגשים, כן, אז תמשיך שגד, תקרא. זאת, ואיך לא לרומם? ואיך לא לרומם את האלוה מעל ההגשמה, אם מרוממים אנו מעל לזה אף רבי מבואב? כגון את הנפש שמדברת, שהיא האדם בעצם. שהרי מהו הדבר בו מדבר אלינו משה? מלמדנו להשכיל ומדריך אותנו. לא לשונו, לא ליבו, אף לא מוחו. כל אלה אינם כי הם כלים למשה. ואילו משה עצמו הוא נפש מדברת, בעלת הכרה, שאינה גוף ואין המקום גבולה. ולא יצר המקום בי מצאה בו. והיא עצמה לא תצר אף אם תכללנה בגזרות כל הנבראים שבעולם. נפש זו לא נתארה כי אם בתארים מלאכיים, רוחניים. על אחת כמה וכמה עלינו להרחיק את ההגשמה מבורא הכל. יפה. יש הרבה מושגים בעולם הזה שהם לא מושגים מוגשמים. ואפילו מהם אנחנו מרחיקים הגשמה. כל שכן שאנחנו משבחו מרחיק הגשמה. והדוגמה הפסקה יותר לכך היא... האדם. מי זה האדם? מי אני? כן? זה לא היה להגניב. לא האף, לא... הגוף. לא, יותר מזה. זה השכל. לא, יותר מזה. זה מה זה? אפשר לומר השכל. שכל זה גם משהו רוחני פחות או יותר, לא? אוקיי, אבל זה גם משהו גשמי. זאת אומרת, שכל בסופו של דבר זה מחשבות מסוימות, זה כיוונים מסוימים, זה אני יכול לחשוב איך בן אדם אחר, מה בן אדם אחר היה חושב הדבר על מציאות מסוימת, כן? מדובר פה במשהו... יותר גשמי, זה שם שם. סוף סוף הוא כן מוגדר יחסית, כן? אבל האדם, מה זה האדם? שמה שלו. משה מדבר איתי. מי זה משה?
מיתרה, הקול של משה, הגוף של משה, המחשבות של משה, משה, כן, משהו עבור טריליון. ויהי האדם לנפש חיה, או, אז כבר, התורה לכאורה אומרת לי מה זה האדם, מה זה האדם הזה שאני כל כך מתרגם את מה הוא? נפש חיה, מה מתרגם מונקנות זה נפש חיה? רוח ממללה. עכשיו הרגת אותי. אז מה בעצם האדם? רוח מדברת, זה משהו. זאת אומרת, רוח שהיא מדברת, כי דיבור בעצם זה תכונה חייתית. יותר מחייתית. לחיות אין דיבור, לחיות יש תקשורת. מעל חיית. יש אוכל גם, הם עושים קולות, הם עושים צלילים, הם עושים תנועות, הם מפזרים ריחות, הם מסמנים טריטוריה בכל מיני צורות, וזה הדרך שלהם לתקשר אחד עם השני. בני אדם לא מתקשרים, בני אדם מעבירים מסרים עמוקים. לצורך מי, אני יכול להגיד לך משפט, אבל הדרך שבה אמרתי לך אותו, אתה תביא משמעות אחרת. כי מה שאני אומר לך זה לא רק המילים, זה גם האופן, כן? זאת אומרת שהדיבור הרבה יותר ממילים פיזיים, כן? אם אני אומר לך תודה, תודה באמת. מה זה תודה באמת? לכאורה זה... תודה. לכאורה אומר לך תודה באמת. אז יש גם תודה, זה גם באמת. מה חסר לך? תודה, תודה באמת. תודה באמת. מה זה אומר? בדיוק ההפך מי? תודה. מתודה, כן? זה... עדיין, חלפוך. כן? איך אתה זיהית את זה שזה הפוך חלפוך? כי התקשורת האנושית היא הרבה יותר מהעברת מסרים. היא גם, יש את המחשבה מאחורי. הצורה, כן. עד כדי כך שחז"ל אומרים, מי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. מה נשמעים? מי שעשה קורס ברטוריקה, דבריו נשמעים, לא? לא, מי שיש בו יראת שמיים. יכול להיות הרטוריקן הכי טוב בעולם, אבל דבריו לא ישמעו. ויכול להיות אדם שממש לא יודע לדבר, אבל יראת השמיים שלו היא... תגרום לזה שישמעו. היא תגרום לזה שישמעו אותו ושיבינו את מה שהוא אומר. כי הדיבור הוא משהו הרבה יותר עמוק. לכן, עצם הדיבור מעיד על עומק, מעיד על עומק שהוא לא עומק גשמי, כן? אומנם, לא ייתכן שנדחה את הקבלה בדבר המעמד ההוא. זאת אומרת, היה שם קולות, היה שם ברקים, היה שם ענן, היה שם שם, היה שם הכל, כן? אולם אם כל זה עלינו למור, איננו יודעים כיצד מתגשם עניין האלוהי ההוא ונעשה לדיבור שקרה את אוזנינו. אני חייב להגיד משהו מאוד ברור. הוא אומר, אני לא יודע. אנחנו קיבלנו מסורת שהקדוש ברוך הוא דיבר עם עם ישראל. אז אתה כן מאמין. אבל יכול להיות שהמילה דיבר עם עם ישראל היא רק שיתוף השם. כן? שיתוף השם. אני אומר, דיבר כי לאנשים שהיו שם, היכולת להעביר את המסר מה בדיוק היה שם, הם השתמשו במילה דיבר. האם מה שהם אמרו דיבר, זה מה שעכשיו אני עושה כשאני מדבר? לא חייב. כן? לא בטוח. ואין לנו יודעים אם ברא זה לא הדבר שעד אותה שעה לא היה במציאות, או שהשתמש לשם כך בדבר מי הנמצאות. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא באותו רגע בא הכוח מיוחד בעולם שהפך להיות מיתרי קול, הרי מיתרי קול זה בעצם גלים פיזיקליים שמשוחררים לאוויר ופוגשים את כל העצמים שהם נמצאים בטווח שלהם, ואור הטוף של האוזן, שהוא נורא נורא עדין ונורא נורא דק, מקבל את המכות האלה. אז כל דיבור בעצם זה עשרות אלפי מכות שהוא מקבל, ואת הדפיקות האלה הוא ממיר במוח לצלילים, ומחבר אותם למילים. אבל כל מה שיש זה פשוט מכות על אור הטוף. את המכות האלה אנחנו מגמלים גם על הראש ועל הגב עכשיו. פשוט... הם לא מספיק רגישים כדי להרגיש את זה. באמת מי שיעמוד פעם ליד איזה רמקול מאוד מאוד גדול, כן? פשוט תרגיש, תרגיש כאילו, כן? תרגיש את הכל. אז אפשר להרגיש כל באיזושהי צורה. זאת אומרת, מדובר במציאות פיזית לחלוטין. יכול להיות שמעמד הר סיני היה באמת משהו פיזי שהקדוש ברוך הוא יצר באותו רגע. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא זה שמדבר, אבל באותו רגע הוא ברא את גלי קול. שלא היה להם באמת מקור, כי זה לא כזאת ברוך הוא שאמר אותה, יצא רעידות כאלה באוויר, כדי שבאותו רגע עם ישראל ישמע את דבר השם. אולי, אולי גם הוא ברא משהו הרבה יותר גדול מזה. יכול להיות שגם מי שחירש, צורך העניין, היה יכול לשמוע את דבר השם. משהו יותר רוחני, יכול להיות שהיה יותר בריא. יכול להיות שזה בתוך הראש, יכול להיות שהוא מפעיל במוח כל מיני קשרים כאלה ואחרים שגורמים לזה להישמע כאילו אני שומע, למרות שבאמת אין פה שמיעה אמיתית, זה דבר שקיים, כן, אתה תכניס איזושהי אלקטרודה לתוך המוח ותגרה איזשהו אזור מסוים בגלים חשמליים, האדם ירגיש דברים, יראה דברים, כן, יעשה דברים, זה ממש מדהים, כן? אם מגרים לאדם את הקורטקס המוטורי במוח, הוא פתאום ירים את היד,
כן? זאת אומרת, קשרים במוח הם יוצרים איזושהי מציאות. לפעמים באמת כשאנשים חולים כל מיני מחלות, לצערנו, שלא נדע, והמוח מתחיל להתפרק, אז נוצרים קשרים בין אזורים במוח, שאנחנו בדרך כלל נמצאים קשרים. אז אדם פתאום יכול לראות צבע אדום, כל פעם שהוא רואה צבע אדום, שומע איזשהו צליל. כן? בדרך כלל מדובר במחלות כאלה, במחלות סכיזופרניה, ובדברים כאלה, שיש כבר קשרים בין אזורים במוח ש... בין המוזיקה לראייה. שגורמים לאדם לחלוטין בדיוק. זאת אומרת, הוא יכול לראות משהו ולשמוע. כן? הוא יכול לשמוע, לשמוע צבעים. זאת אומרת, כל פעם שהוא מסתכל על איזשהו צבע, יש איזשהו צליל במוח שלו, כי אזורים האלה במוח פשוט יקשרו אחד עם השני. אז במקום שעיים, תכוון. למקום אחד ותפעיל אזור אחד, היא מפעילה את האזור של השמיעה ואז אתה מרגיש שהוא שמע, הוא לא באמת הוא לא באמת שם, בסדר? אז אולי זה מה שקדוש ברוך הוא עושה? יכול להיות, משהו בטוח, אני לא יודע. ואיננו יודעים אם ברא אז האלו, הדבר שלנו אותה שאלה, לא היה במציאות הוא שישתמש שאני אקח אדמה אלה נמצאות שהרי לא, אני לא חסר את היכולת, לא לקח ולא לקח. ודאי שקדוש ברוך הוא יכול גם במציאות חדשה וגם להשתמש במציאות הקיימת כדי לעשות את הדבר הזה. ודומה לזה, אנו אומרים כי הוא התברך, ברא את הלוחות וכתב עליהם כתב חרוט. הוא כתב באמת, לא? כדרך שברא את השמיים ואת הכוכבים מרצונו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא לקח חומרים וקיבל אותם לכוכבים ופיזר אותם בשמיים. כן, תמשיך, אומר תקרא, כך. מילה אחרונה אמרנו. כן, כך. רגע. כך רצה אלוה כי יתגשם העניין האלוהי בשיעור שבחר בו ובתכונה שרצה בה. וכך נחרב הכתב והלוחות בצורת עשרת הדיברות. ועל דרך זו אנו אומרים כי אלוה קרא את הים ועשהו חומות עומדות מימין העם ומשמאלם, וביניהם מסידות מסודרות ורחבות ויבשה שטוחה. מה הם יוכלו ללכת בה? בלא טורח ובלא עיכוב. והנה קריאת ים סוף, הקמת החומות והתקנת המסילות יוחסו לאלוה. הפועל כל אלה בלא שיצטרך לכלים ולסיבות נמצאיות דברים שיש בהם צורך בכל פועל שיפעלו הנבראים כי עמוד עמדו המים במאמר האלוה וקיבלו צורות פרצונו ובדרך זו נצטייר האוויר המגיע אל אוזן הנביא בצורת קולות המורים על עניינים שרצה האלוה השמיעם לנביא ולהמון. יפה, אנחנו אומרים בעצם מה זה שיוצר את השינויים במציאות ואת הניסים רצון השם, זה לא השם, זה לא הנה, השם לקח את הידיים שלו והשקיע כוח פיזיקלי שאני יכול למדוד אותו בדיוק מה הוא השקיע וקרא את הים לשתיים והחזיק את הידיים ככה כדי שהים יישאר את זה. לא. אבל רצון השם הוא זה שעשה את זה. בדיוק כמו אותו רצון שקרה מבריאת העולם. יש שני דברים שחשוב מאוד להגיד, כן? נדגיש אותם ונמשיך. הרב יהודה לא אשכנזי, כן? המכונה מניטו. אז הוא באמת הגדיר את הדבר הזה בצורה מאוד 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 מעניינת. הוא אמר שכדי להבין מה זה נבואה, הדבר הראשון שצריך להבין הוא שזה משהו שאין היום. זו הבנה מאוד מאוד מעניינת. זה אולי קשור למה שאני אמר קודם לגבי מה שמשה ראה את אלוקים. כן? אז משה ראה את אלוקים. זה לא מדויק. מי שיסתכל בתוך הפסוקים, מה הוא בדיוק ראה? הוא הבין מה זה לא אלוקים. מה זה האחורה של האדם? כן? וראית את אחורה, לפניי לא יראו. כשאני רואה אחורה של האדם, אני בעצם מבין מה זה לא הפנים שלו. כן? רואה את האדם הזה שעומד עם הגב אליי? זה לא הפנים שלו. האם הבנתי מה זה הפנים שלו? לגמרי לא הבנתי. אני פשוט מבין מה זה, מה זה לא. אז הקדוש ברוך הוא, אין גוף שיש מה לראות את האחורה. מה כן יש? יש הבנה מאוד מוקם על הקדוש ברוך הוא. וכשמשה בא אל הקדוש ברוך הוא ואומר לו, אין עיני את כבודיך, אני רוצה לראות אותך. הוא אומר לקדוש ברוך הוא את מה שהוא רוצה לשמוע. כן? אתה רוצה להבין מי אני? אני לך מה אני לא. לא יראה לי אדם אחר. זה מה שאני. זאת אומרת, קח את כל המציאות הפיזית שלך משה רבנו ותבין שלי ולה אין שום קשר בעצם היותך אדם חי. לא יראה לי האדם בחי, זה לא שאם תראו אותה אתה מיד תמות. כן? זה מה שאולי נשמע מהפסוק. יותר מזה, לא יראה לי האדם בחי, לא יראה לי האדם תוך כדי שהוא חי. כי מה אני בעצם? אני מציאות שבחיים אי אפשר להבין מהי. זאת אומרת,
השכל שלי, והגוף שלי, והנפש שלי, והרגש שלי, וכוחות החיים שלי, והשכל הפועל שלי, והמחשבות הכי עמוקות שלי בעולם, ואפילו הנבואה בעצמה, שהיא כן אפשרית אצל אדם חי, ואפילו מעשה ניסים, שזה כן דבר שאדם חי יכול לראות אותו, כל זה, זה לא השם. ברור? זאת אומרת, יש כאן הבנה מאוד עמוקה שמשה רבנו הבין בעצם על ידי גילוי השם הגדול הזה. כן? מה שקדוש ברוך הוא ראה לו זה קשר של תפילין. אז הוא הבין את זה לעם. זה מה שבעצם... גם קשר של תפילין זה... מה זה לא הבית של התפילין? הקשר של התפילין. זאת אומרת, זה... אני אומר לך את הקשר של התפילין. מה אני בעצם אראה לך? התפילין זה מהצד השני. כן? זה לא זה. אתה רוצה לראות את התפילין? צריך להסתכל שם. אבל אתה אדם אחד, אתה לא יכול... להבין, אני אנטי כל מה ש... כל מה שהחיים שלך אומרים, אני בדיוק לא זה. זה לא יראה לי האדם בחיים. יש כאן עוד הערה שחשוב מאוד להבין ולהדגיש אותה. מה היה המשמעות של מופע הזיקוקים, בכוונה אני יכול לזה ככה, במעמד הסיני? קולות, ברקים, במשך שלושה ימים, לא עכשיו מסייל גילה הסיני, אשן, הלער, אש גדולה, משה נכנס, יוצא, קולות, קול שופר, הולך וחזק מאוד. מה זה? למה היה צריך את זה? כן? הרי עם ישראל עמד בארסיני ואמר, וואו, ראיתם איזה אש? ראיתם איזה אש? מדהים. השם הוא כנראה ממש ממש גדול, תראו איזה אש. נו, אז אם אני אביר עכשיו כזאת אש גדולה, אם אני עכשיו אעשה אפקטים באיזה תוכנת עריכת וידאו, משהו מטורף. מה אתה תגיד לי? והנה, זה הקדוש ברוך הוא. אני הצלחתי להבין מה זה קדוש ברוך הוא, זה פשוט הרימה של אפקטים. האם זה זה? אז למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? כי הוא מקשיב את עצמו. אתה רוצה שקדוש ברוך הוא ירד על הסיני, אמרנו שאין לו גוף, אמרנו שאין לו קול, אמרנו שאין לו צורה? שמשה רבנו יעלה להסיני, יעשה ככה, פתאום נדעו לו הלכות הברית, וזהו, והוא יגיד, זה השם שעשה את זה. כן? למה אני צריך את כל הרעש והדברים האלה? לא, שזה מאורע כזה, תמיד שזה יחרב. אז זה גם, הסבר, כן? אמרת הסיני, כל שאר הדיבורים של השם, אמר לו, הסיני הוא מעמד חשוב. אז קדוש ברוך הוא רצה ליצור, אולי מסיים את התחושה שזה חשוב. אבל עדיין, זה מעמד השאלה, למה דווקא בזקוקים ובאותות ובמופתים ובאורות ובברקים ובדברים כאלה. זה מה שיגרום לגלות השם. זאת אומרת, אם עכשיו תהיה שערה מטורפת, בדיוק כשיש איזשהו הרגע שמתפרץ. ואז האש מלמטה, ופתאום תהיה איזה טורנדו מלמעלה, והם יתערבו אחד עם השני, והכל יהיה אש וברקים ורעמים. מרד עם קיוס. זהו, זה נגיד הנה, בערך ככה השם גדול. סבבה, תקלו איזה ציון. זה לא זה. אז מה המשמעות של זה? אז בתוך הדברים שאמרתי, באמת נמצאת גם התשובה. הקולות האלה, מתי התחילו? שלושה ימים לפני שהתורה הגיעה. בעצם המסע הגיעה להסיני, שלושה ימים יתארו כל הזמן הזה, ההר מלא קולות ברקים וענן כבד על ההר, וכל המחזה האיום והנורא הזה. אז אם זה קרה שלושה ימים לפני שהשם הגיע במרכאות, מה זה בעצם אומר? שזה לא השם. וזאת הבנה מאוד מאוד חשובה. הקדוש ברוך הוא היה חשוב מאוד להדגיש לנו משהו. אז מי זה כן? אה? אז מי זה כן? כן, אין לי מושג. אני אגיד לך, זה לא. השם הוא לא קולות, הוא לא ברקים, הוא לא ענן כבד, והוא לא קול שופר. זה מה שברור לי שם. אז מה זה? כי עובדה, מתי השם הגיע? אחרי שלושה ימים. זה סיוון. ומי הגיע לסיוון? קולות, ברקים, ענן כבד על ההר, והתחילו. זאת אומרת, רגע, השם עוד לא הגיע. אז מה זה? לא יודע, זה לא הוא. זו הייתה הבנה מאוד מאוד חשובה. כן? לפני ש... כדי שעם ישראל יבין את הדבר הזה, כן? אפשר קצת להמחיש, כן? במציאות הישראלית שלנו, זה כבר לא כל כך קשה. אם אדם אין מושג מה זה טיל, לצורך העניין, הוא לא יודע מה זה טיל שנופל על אזור מיושב באזרחים. אבל כל פעם שלפני שיש טיל, הוא שומע אזעקה. האדם הזה עלול להיות רוצה לחשוב ש... אזעקה זה לא מפחיד. אתה יודע מה זה טיל? טיל זה... זה טיל. לא, פשוט לא. מה אם לא יודע אם זה חי? לא, אתה מבין. זה לא טיל. זאת אומרת, זה בדיוק ההקדמה לטיל שהולך להגיע. הרי אני רוצה להזהיר אותך מהטיל, הטיל זה העניין. אני לא זרוק עליך טיל כדי שתגיד, הנה הטיל מגיע. אז מה אני אעשה? אני אעשה משהו אחר, שהוא בכלל לא קשור. הוא רעש, הוא לא מסוכן, הוא לא מלחיץ. הפיצוץ של הטיל הוא לא כל כך מלחיץ, אתה שומע אותו מקילומטר, שתיים, שלוש, לא. הווי ווי ווי, הוא הרבה יותר מפחיד, כן? אהבה, יש בעלה, אנשים רצים, אם אתה פתאום תשאיר, תשאיר ככה. מה, יש שם, לא יודע, תחיל איזה פיצוץ, יכול להיות שמשהו פוזציה.
אני רוצה להמחיש ש... להמחיש שטיל הולך להגיע, לא יכול להיות שאני אעשה את זה על ידי... על ידי טיל, כן? כי היה במניין להמחיש שהטיל הולך להגיע. הפוך, אני רוצה ליצור הקדמה על הדבר האמיתי. אז מי זה? ההקדמה על הדבר האמיתי היא לא... היא לא הדבר האמיתי. זה ברור העניין הזה? זה בדיוק היחס לקולות ולברקים שקדמו למתן תורה. זה שקדמו קולות וברקים למתן תורה זה כדי להגיד לעם ישראל, עם ישראל, תיזהרו. הקדוש ברוך הוא הולך לרדת בעצמו על הר סיני. ואני מפחד שאתם תחשבו שלקדוש ברוך הוא יש איזשהו גוף. כי הקדוש ברוך הוא כאילו יורד להר סיני. מה זה יורד? הוא בא מהשמיים? מה בדיוק קורה שם? לכן אני הולך לעשות המון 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 רעשים, המון אפקטים באמת, ואני מפחידים ומבהילים, אבל זה לפני שהשם יגיע. אתם יודעים למה? כדי שלא, זה לא יהיה מצב שאין כלום על הר סיני, פתאום ברקים רעמים, ואז אתה אומר, הנה, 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 השם. זה השם. זה לא השם. מה ההוכחה? זה הגיע בכלל לפני שהשם יגיע, השם יגיע אחר כך. בתוך זה, אתה אפילו לא ראית אותו, אף אחד לא ראה אותו. כן? גם כשמשה בעצמו ניגש אליו, מה כתוב? ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. הוא ניגש אל אלוקים, אל הערפל שבתוכו אלוקים. הוא לא ראה כלום. כן? לא היה מה לראות. אבל אנוכי בא אליך באה וענן. הקדוש ברוך הוא לא בא באופן גלוי. הוא בא באופן, הוא בא בתוך גילויים אחרים. אבל זה בדיוק העניין שצריך להבין אותו. אז מי כן עשה את זה? כל הקולות זה הברקים. נשינת את זה. הקדוש ברוך הוא יצא אותה. אין בעיה. שוב, כמו שראים, זה לא. אבל זה הקדוש ברוך הוא גם משתמש בהם. הוא כאילו משתמש בהם עכשיו. זה משהו אחר. אבל זה כבר כלים שמשרתים אותו. זה לא. הנה, זה מה שהוא אומר פה. כן? כל אלה הם אמצעים. הנה, הפועל כולל, ולא שיצטרך כלים לנזימות אמצעיות. הקדוש ברוך הוא לא צריך משהו שיעזור לו לעשות משהו אחר. הוא ברצונו יכול ליצור כל מציאות שהוא רוצה. אבל כאן החשיבות שהקולות והברקים התחילו לפני שהשם הגיע להר סיני, זה בדיוק כדי להדגיש לעם ישראל, חבר'ה, תדעו, עוד עכשיו ילד שומע במעמד הר סיני, לא יגיד, הנה השם. אתה יודע למה? כי הקולות האלה היו לפני שהשם הגיע. אז כאשר מגיע, מה בדיוק קרה באותו רגע? השם פשוט התחיל לדבר. זה מה שיצר את זה שהשם הגיע. בסדר? נסיים עוד שתי הפסקאות הבאות רק, כדי לסיים את העניין. אומר הכוזרי, זו הייתה טענה מספקת. את זה אני באמת מקבל ושומע. לקדוש ברוך הוא יש רצון. זאת הדרך שבו הוא במציאות. איך הוא מדבר עם אנשים? אין לי שום דרך להבין את זה, אבל הקדוש ברוך הוא יכול. זה מוכרח. אני מסיים צדיק א', אינני מכריע כי הדבר קרה בדיוק לפי תיאור זה. תזהר, זאת אומרת, אני מתאר לך לפי ה... יש שתי סברים, יכול להיות שיש עוד. לפי התפיסה המוגבלת שלי, מה זה נבואה של השם. אתה יודע מה, אולי נבואה זה בכלל עוד איבי. אולי נבואה זה הבנה. לא יודע, אין לי מושג. אולי פתאום אדם, וואו, איזה מידה של הכי חד. גם את זה אנחנו יכולים להבין. אולי. זה משהו יותר עמוק אפילו. ייתכן, כן? זאת אומרת, זה שאנחנו מדברים פה על משהו שלא קיים בעולם. לכן לא שייך שאני אשתמש במה שקיים בעולם, כדי להסביר לך משהו אותו. שלא קיים בעולם. ממילא, כל השאלות על מי אמר שהשם קיים, בתור מבוטלות, כן? כי כל מה שאני רואה בעולם הזה זה רק גילויים ל... שם. גם גילויים של השם, כן? את השם בעצמו, לא ראינו, לא נראה, ולא נבין, לא בחיינו, ולא לאחריהם, ו... לאחריהם יכול להיות שכן, לא מול, הוא אומר פה ש... לא, כן, זה דבר שכתוב, כן, גם במקומות, כן, עין לא ראתה, אלוקים זולתך. הקדוש ברוך הוא בעצמו, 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 אין שום הבנה מהו, ואיך הוא, ולמה הוא, ויש הרבה הבנות בעיניים, באחים, ואנשים יכולים להגיע למדרגת רוח הקודש, אנשים יכולים להגיע אליהם, למדרגה של נבואה, שזה כבר כמעט, זה ממש שמיעת, סוג של שמיעת השם. אחרי המוות דף... השם בעצמו, בעצמו, בעצמו! אבל אחרי המוות דף בן אדם לא בטוח בעצמו שמה שהוא עושה כל החיים זה היה בסדר, כאילו? או שאנשים כן ידעו שזה התכלית וזה האמת, כי בעולם הזה אנשים לא בטוחים שזה התכלית וזה האמת. אחרי המוות, גם החילונים יבינו שזה התכלית, שיש קדוש ברוך הוא, פשוט לא יראו אותו, או שכמו עכשיו? שם החלוקה היא דווקא בין חילונים לדתיים, כן? הכל לפי העניין של המעשים של האדם עצמו. דוגמה. אבל... לא יהודים. אבל... בעולם האמת ודאי שיש דין, כן? כולם יתפסו את זה, כולם יבינו את זה? פטירה מהעולם היא לא... היא בסך הכל פטירה מהגוף של האדם. זאת אומרת, המציאות של האדם הופכת להיות מציאות שלא מוגבלת בגוף. זה כל ההבדל בין מוות לחיים, כן? האדם ממשיך להתקיים בצורות קיום אחרות ש... שלא נמצאות כאן. גם השנים, כן? במסירת השנים, שבו בגן עדן, מה קורה? צדיקים יושבים והטרוטיהם בראשיהם ו... נהנים מזיו השכינה, לא רואים אותה, לא יודעים מי, לא יודעים איפה היא, אבל יש איזשהו אור והם
נהנים מהאור, מהזין. אנחנו תמיד נדבר פה על מציאות שבה אי אפשר להבין אותה, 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 באמת, כן? אבל זאת באמת, זאת הבנה מדויקת אולי ביותר בעניין הזה. להבין שאנחנו לא מבינים, זה באמת, זאת ענווה והבנה באמת מעמיקה. אינני מחכה כדבר קרה בדיוק לפי תיאור זה, ייתכן שקרה בדרך עמוקה משוכל לציירה לעצמי. אך העולה בידינו מזה הוא שכל מי שראה את המעמדות ההן נתאבד כדבר בא מלפני הבורא בלי אמצעים. כן? הרי זה גם מה שהקדוש ברוך הוא באמת, באמת, הוא רואה בעצמו, הוא אומר את זה בעצמו. למה? כי מי דיבר עם עם ישראל פעם על זה שהם הולכים לקבל תורה? נכון? אף פעם עם ישראל לא יודע שהוא הולך לקבל תורה. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא הבטיח לעם ישראל, אתם הולכים לקבל תורה. לא לאברהם, לא ליצחק, לא ליעקב, לא בברית בין הבתרים, לא בפרשה האחרונה שקראנו שיעקב יורד למצרים, לא כשמגיעים למצרים. תמיד הייתה מסורת לעם ישראל שהולך להגיע מישהו שיגאל את עם ישראל ויוציא אותם ממצרים. זו הייתה למסורת ברורה, יוצאים ממצרים, אבל מה התוכנית? יוצאים ממצרים ו... תביא מבטאתם, ובאה נחלתך, בכל שבטך פעלת, על מקדש השם כוננו ידיך. אנחנו הולכים לצאת ממצרים, להגיע לארץ ישראל, ולא לתת למקדש, זה התכנון. פתאום מגיע משה רבנו, הנה, זה שדיבר איתנו. כן? זה שדיברנו עליו כל השנים האלה. הייתה מסורת ברורה שהולך להגיע, והוא באמת מגיע, ומזדהה כזה שהולך לשאת עם ישראל, ובאמת משה את עם ישראל, פתאום מה קורה? אתם הופכים להיות דת. מי דיבר על דת? אנחנו עם, אנחנו לא דת. פה היה באמת חשש מאוד גדול, כן? של עם ישראל, כן? גם דבר שראיתי אותו משם הרב שרקי, שעם ישראל בכלל לא הבין שמשה אומר את זה באמת. הוא חשב שמשה ממציא. הוא אמר, משה הזה גדל בארמון, בארמון המלוכה המצרי. הוא התרשם ככה מכל מיני טקסים דתיים וטקסים רוחניים. הוא גדל אצל מי שבעצמו חשב את עצמו כאלוהי מצרים, פרעה בעצמו. יכול להיות שהוא הולך לעשות לנו איזה עתק הדבק למשהו אצל עם ישראל. את זה אני לא מקבל. מסורת כזאת שהולכת להיות ספר חוקים, לא שמעתי לעולם. ומה באמת עם ישראל אומר? אנחנו תמיד למדנו את זה בקטע הטוב. נעשה ונשמע. כן? כל אשר דיבר השם נעשה. יש צדיקים, כל אשר דיבר השם נעשה. מה זה בעצם אומר? משה שקט, אנחנו לא רוצים לשמוע אותך בכלל. כל אשר דיבר השם נעשה. מה שהשם אמר? אין בעיה. יש מסורת. למה משחק ליעקב, לאבותינו השבטים, ולנו דרך הזקנים וכו'. מה שהשם אמר אנחנו נעשה, אנחנו מאמינים. מה אתה פתאום החלטת שצריך להגיע תורה? מאיפה הדבר הזה הגיע? באמת מה הקדוש ברוך הוא אומר? לך תהילה עם ישראל שהתקדשו, התכוננו למעמד הר סיני, כי אני בעצמי הולך להגיע ולתת להם את התורה, בעבור ישמע העם, בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. זה מה שהפסוק. על ידי מתן תורה והתגלות השם בהר סיני, עם ישראל לא רק האמין בהשם. והשם עם ישראל כבר מאמין, כאלה צדיקים. ברור שכם שזה שמח וגם בך יאמינו לעולם. אני רוצה שעם ישראל יאמין בך, מה זה בעצם בך? בזה שכוח הנבואה קיים בעולם. כי הנה, אני התחלתי לדבר עם עם ישראל, מה ביקלו אחרי שתי דיברות? שתוק. אנחנו הולכים לרות, משה, דבר איתו, שידבר איתך. זה באמת מה שהוא עושה, הוא מדבר עם זה. כן, ואז עם ישראל שומע את השם מדבר עם משה. ובעצמו שומע את זה, זה מאוד מאוד קשה לו, אז הוא מבקש ממנו השם שיפסיק, ובאמת, השם מפסיק לדבר עם כל העם, הוא ממשיך לדבר עם רק עם משה בעצמו. אבל מאז כל פעם שמשה אומר, אז למה הוא חשש? דבר עם בני ישראל ואמרת אליהם, הוא בא לבני ישראל ומתחיל לדבר איתם, שאומרים, אה, חבר'ה, חבר'ה, זה השם דיבר איתו. אני לא רוצה שדבר איתם, כן? זה נורא מאוד. טוב, טוב שידבר איתו, ועכשיו נשמע כל מה שהוא אומר ונקבל את זה כאמת מוחלטת. כי מהיום והלאה אנחנו מאמינים במדרגת הנבואה. כן? זה בעצם החשיבות של ההתגלות הזאת של השם. כי זה קרה לעם ישראל להאמין שיש מציאות שבה הקדוש ברוך הוא מדבר עם בני אדם באופן פרטי. באותה תקופה זה דבר שיצר את זה שעם ישראל להאמין שהשם רוצה לתת להם תורה. כן? כי את זה הם לא הבינו מאיפה משה אמר. כן? לא הייתה מסורת שעם ישראל לא קיבל תורה. אתה מזורת שהוא הולך לצאת ממצרים? כן, אנשי משה אומר תורה. המשרד אומר, אנחנו מאמינים למה שהשם אומר. כמו שדיבר השם נעשה. כשהעם מדבר, כשהשם מדבר עם העם, הם מתחילים להאמין גם במה שמשה אומר, ולא במה שהשם אומר בעצמו. אז כאילו, למה משה פחד בהתחלה ללכת? אם הוא לא הולך בשמו, הוא הולך ב...
כאילו הוא אמר שהשם רצה, אמר לו שהוא יושב בני ישראל וזה, ולא צריך לפחד, כי הוא סך הכל כלי שמעביר את השם, כאילו. זה בדיוק הבירור היסודי של הדו-שיח המעניין הזה בסמי הפרויר, נכון. זה בדיוק מה ש... זה בדיוק השיעור שמשה עבר, בעצם בדרך להבנה שהוא כלום בתהליך הזה. הוא רק כלי, כן? אין לו שום מהות משל עצמו, כן? אחת הוכחות הגדולות לזה זה שההנהגה לא עברה לבן שלו. מי בכלל יודע מי זה הבן שלו? פסוק אחד כתוב עליו, גרשום. אמר גרעיתי בעץ אוכיה, נגמר הסיפור. אתה לא שומע עוד שום אזכרה של בנו של משה. אולי עולה הלך בדרך. למה? אולי יש פה סוג של מלכות, כן? מה יש לנו בדיוק? הרי עד עכשיו משה היה המנהיג הפוליטי, נכון? פתאום במעמד הר סיני הוא גם הופך להיות המנהיג הדתי. הדתי, זה כמו סיפור שאף אחד לא ידע אותו. ואם בהנהגה הדתית עסקינן, האדם צריך להיות מבוטל כל כולו רק להעברת המסר של משה בעולם. ולכן לא היה שייך להעביר את זה לבן שלו, כי... כשאתה מעביר את זה לבן שלו, אתה כביכול אומר, יש משהו במשה בעצמו, במשפחה של משה, ש... שהוא מיוחס, אבל עדיין לא מדובר פה במלכות. כשזה מלך, זה כבר לא השם, זה המלך בעצמו, כן? זה לא השם שמולך והמלך הוא רק מעביר את המסר מהשם אל האב. לא, כן? הם מביאים את שויות, עיר השמיים, ולכת בדרך של השם, ולכת עם ספר תורה עליו ולקרוא בו כל חיים, אבל... אבל יש בו גם משהו מעצמו, כן? יש לו איזושהי משמעות משלו, ולכן המלכות עוברת בדרך כלל אל, אל הבן שלו, ואל הבן שלו, ואיזושהי... שושבת, אבל עם משה. בדיוק זה הברור שהוא עבר שם בסנה, כן? ומי הם לא יאמינו לי? יש לך אני אליכם. מי יאמינו לך? מי מדבר איתך לכלל? אתה לא העניין, כן? והוא לא אומר, אני כבר די וכבר לשאול. בסדר, זה לא אני מדבר. כן? זה בדיוק העניין, לבחור דווקא מישהו כבר די וכבר לשאול. שלא תהיה להאמין השם. הוא מנסה להשתלט. הוא היה איזה רטוריקן כזה, שפיץ, תותח, קריש כזה. הוא באמת הכספתיים שלו. סובב את כל עם ישראל על האצבע הקטנה, כן? קצת קריזמה ואפשר לעשות הכל. זה היה משה רבנו. מדגיש משה ואומר על עצמו, כבד פה כבד לשון אנוכי, כן? אז הוא אומר, טוב, אז אהרון ידבר בשמך מול המלך, אבל הוא יהיה לך לפה ואתה תהיה לו לאלוהים. זאת אומרת, אתה כביכול... החוט המקשר. אתה החוט המקשר ביני לבין מה שהוא אומר, אבל זה מה שאני בדיוק רוצה שתהיה, החוט המקשר. זה היה בעצם הגדולה של משה רבנו. משה קיבל תורה מסיני ובשרה. מה משה חידש? איפה יש לנו איזה ספר חידושים של משה רבנו? יש לו חידושים? לא היה שום חידוש אחד. הכל שמע, מה ששמע, אמר... הלכה למשה מסיני. הלכה למשה מסיני. אין הלכה למשה. תשמע, יש לנו מסורת במשה רבנו. משה רבנו לא העניין. יש לנו מסורת במשה סיני. שהתגלה דרך משה רבנו, רק נסיים את המשפט. מתאמת הדבר, איך קיבל בפני הבורא בלי אמצעי, ויהיות כל אלה הדומים לבריאה ראשונה ויצירה ראשונה, אבל לזה כך תיקבע בנפשות האמנה בתורה הקבועה בהם, וגם האמנה שהעולם נברא ושהאלוה בראו, כן? בריאה ראשונה כמו שהוא לפנינו, ושבדרך זו ברא גם את הלוחות ואת המן וכדומה. ואז אסור מנפש המאמין ספקותיהם של הפילוסופים ושל בעלי הקדמות, כן? שבעצם אומרים ש... זה בעלי הקדמות? אז אלה שאומרים שהעולם הוא קדמון, כי בכל עולם אף פעם הוא נברא, כי לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא, יש לו קשר עם העולם, והעולם בעצם התחיל ברגע מסוים. אז כן, העולם התחיל ברגע מסוים. בסדר? אז זה בעצם היחס הנכון לדברים האלה ומעמד הר סיני, שהיה מעמד מאוד מאוד חשוב, כן? מניעת ההגשמה. ודווקא על ידי ההגשמה שהייתה שם, הייתה מניעת ההגשמה באלוקות. באלוקות האמיתית עצמה. כמו שהיא, כן? אגב, זה דבר שאומרים אותו בגלות אליהו, כן? שכשהקדוש ברוך הוא התגלה אל אליהו, אז כתוב שהיה ואחרי כן רעש, לא ברעש השם, ואחרי כן רוח, לא ברוח השם, ואחרי כן כל דממה דקה, כן? שזה בעצם ההתגלות של השם. לא דווקא, זאת אומרת, היה כל מיני התגלויות קדמות, ואחרי כן רעש, לא ברעש, ואחרי כן רוח, לא ברוח, ואחרי זה, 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 ורק אחר כך, כל דממה דקה, או. רק הכלום שאחרי כל הגילויים הפיזיים, זה באמת התגלות הרוחנית העמוקה ביותר. זה בעצם המשמעות והפירוש של מעמד הר סיני, בעזרת השם, פעם הבאה, פסקת צדיק ב', איך עם שהבין אדונות כל כך עמוקות, עשה את חטא העגל. חטא העגל, מה זאת אומרת?
אחרי כל מניעת ההגשמה הזאת, הם לקחו חתיכת זהב ואמרו אלה הולך לישראל, איך הדבר הזה מסתדר ומה היה היחס לעם ישראל, כל זאת בעזרת השם, בפעם הבאה, ברוך ה' לעולם, אמן, אמן.